מרבית האנשים אין להם סבלנות ללמוד לחשוב. רוב האנשים מסתפקים בלדעת איזשהו ידע, ואלה שאין להם סבלנות מחפשים עם גופי ידע שקל להשתלט עליהם. למשל, גרפולוגיה. די מהר אתה יכול ללמוד שלוחות מעלה, שלוחות מטה, מה האותיות והמילים והשורות אומרות. זה הרבה יותר קל מאשר ללמוד אנשים ולהתמצא באנשים. גרפולוגיה נותנת טעם וכוח ויכולת להבחן ולהתמצא יחסית בקלות. גם ידע נומרולוגי וידע אסטרולוגי הוא כזה. אנשים עושים איזשהו קורס צמחי באך, או לומדים נומרולוגיה, או לומדים קבלה, לומדים אסטרולוגיה, ויש להם תחושה שהם יושבים על ידע וטוב להם בזה. הם משווקים אותו, הידע הזה מאפשר להם לפענח את המציאות, והם לא יודעים שהם נמצאים בתוך איזשהו כיס או בועה שלוחצת אותם וכמעט מגבילה את המוח שלהם באמת להתמצא ולחשוב. בשביל ללמוד לחשוב צריכים לעקוף אפילו את מקורות הידע. הידע, אני שם את זה במרכאות, כי זה כמעט לא חשוב לי איזה ידע. גם ידע בפסיכולוגיה. אם מישהו קרא פרויד והוא יודע פרויד, אז הוא יודע פרויד. זה לא שהוא יודע לחשוב או שהוא יודע לפענח את העולם. יש לו אשליה שהוא יודע לחשוב ושהוא מתמצא ומפענח את העולם. זה הרבה יותר חמור כאלה שיודעים תורה או גמרא. אלה שבקיאים בתורה או בגמרא, אין להם ספק שהם לא צריכים שום ידע נוסף, יש להם כל מה שדרוש להם. כן? כי הכל נמצא בתורה או בגמרא. וזה עוד פעם, זה סוג מסוים של תעתוע מוחי או אשליה, שנותן להם את התחושה ואת הביטחון של ידע, והם לא חושדים שנגרם להם איזשהו נזק מוחי. בגמרא יש באמת לא מעט פרטי מידע. יש גם כמויות אדירות של שטויות, ובעיקר מלא תילי תילים של מגבלות על המוח שלנו ועל החשיבה שלנו, מה מותר, מה אסור, מה נכון ומה לא נכון. זה נדבר בהזדמנות אחרת. אתה לא רוצה להגיד מה כן אתה ממליץ? כן, בדיוק. טוב. כל הזמן אני שומעת אותך ושואלת מה כן. קטע של מה כן, הכי קל להתחיל בזה עם ילדים. במקום להכניס ילדים לתוך מגבלות, אסור, תיזהר, תיפול, תתלכלך, כן? לעשות בדיוק את ההפך, לטפח את היכולות של הילדים, לתת להם כר נרחב לטיפוח היכולות, לעודד אותם להתנסות, בלי לפחד. הדבר היחידי שהייתי מוסיף לתהליך הזה, זה ללמד אותם, להביא בחשבון עוד אנשים, עוד ילדים אחרים. זה הדבר היחידי. אצל מבוגרים? עכשיו, ילדים כאלה שהם הופכים למבוגרים, הם לא מדחיקים את היכולות שלהם. מתוך מגוון היכולות, כן? הם ישכילו לאתר ולמצוא את היכולות היותר טובות שלהם, ואת זה הם יהפכו לעיסוק המרכזי. וזה בר מזל, תחשבו שמישהו בוחר כמקצוע, כפרנסה, את הדבר שהוא הכי אוהב לעשות, בטח. וזה מוסיפים עוד כמה תחביבים, מתוך יכולות אחרות. מן הבן אדם מעצב זהות שהיא דליקטסית, היא מורכבת, מדברים שהוא למד לאהוב וליהנות לעשות אותם. אבל אם אצלי, נניח, בית ספר לידידות הוא העיסוק העיקרי והמרכזי, אז פיסול, גיטרה, ברידג', ספורט, הם תחביבים. מישהו אחר יכול להפוך את הפיסול לעיסוק מרכזי, ודברים אחרים כתחביבים משניים.
אבל זה באמת דורש סבלנות של התנסות וטעימה וחופש לבחור ביכולות היותר טובות והיותר כדאיות.